יפה. עכשיו אליי, תמסור אליי. בום, כל הכבוד. טוב, רגע, עכשיו רק נראה לו. עכשיו רק בשמאל, עצור, לנוח. להירגע. עוד פעם, להירגע, לנוח. להירגע. איזה שוער. חס וחלילה לא תהיה שוער. מה את מעדיפה שיהיה, שוער או הומו? זה שלי, אני אתפס את זה. נקה לו את האף שרון. איזה שליטה, איזה החזקת כדור. איזה החזקת כדור. איך הוא שומר על הכדור קרוב לרגליים. קשה לקחת לו. גם שהוא מחזיק ביד. זהו. הפסקה.